אשר קידשנו במצוותיו, זמן, על נטילת לולב. שהחיינו, תגיד ברוך אתה. שהחיינו, מכירנו, והגיענו, זמן הזה. נפתח את האצבעות ונצמיד את שתיהם ביחד. כשהאתרוג ייגע בלולב. זה נענע פה, נעשה ככה לפה. בדיוק. עכשיו תלך לצד צפון, זה צפון. כן, אתה רואה שזה למעלה למטה. למטה למטה. כן, בדיוק, בדיוק. עכשיו מזרח, מזרח, תראו מפה מזרח. עכשיו זה מערב, עכשיו זה מערב, זה. נגמר הסיפור. לא, עוצר את כל הרוחות הרעות. האתרוג בשביל הלב. זה משפיע על הלב. What are the colors you have here, Madame?
I'm going to go to the hospital.